אם טוב להסתרק ביום יום, אם זה כדאי, ואם זה מוזכר בגמרא. אז באמת כדאי מאוד מאוד להסתרק, כן? או לנקות את הראש, זה הכי חשוב. היום ברוך השם מתרחצים, אז אולי הסירוק הוא פחות בעייתי. כל פנים, הגמרא במסכת נדרים, בפ"א, כן? עמוד פ"א, עמוד א', שמה היא כותבת שאדם שלא מסתרק ביום יום, הדבר מביא לידי סימוי עיניים, לידי עיוורון, הכוונה לבעיות בעיניים. אבל היום, ברוך השם, אני מאמין שלא כל אחד צריך להסתרק. למה? כי היום, ברוך השם, כל יום מתרחצים. כן, במיוחד מישהו הולך למקווה, אז יש שם מקלחות, מתרחץ כל יום, חופף את הראש, ואז זה הדרך. אז היום גם להתרחץ ולחפוף את הראש זה בסדר גמור. אבל בזמנם, כן, שלא היו מתרחצים מדי יום, אז היו צריכים להסתרק, כן? כדי, כתוב, אם אדם לא מסתרק, יש לחוש שאדם שלא יסתרק כל יום, אם לא מתרחץ כל יום, שזה יעשה לו בעיות בעיניים. אז יש עניין בין הראש לעיניים. כך כתוב, גמרא אומרת את זה בפירוש. מי שירצה, יסתכל, מסכת נדרים, פ"א, שם כתוב את העניין הזה. טוב, מי שהטוב ביותר זה לעשות כמוני, פשוט לשים רק פאות, ופה לעשות, איך אומרים, לגלח את הראש, כמו החסידים. ככה לא צריך להסתרק. על כל פנים, טוב גם ללכת למקווה כל יום, ולחפוף את הראש, ולהיות נקי, ואז זה הדרך. כן, על השאלה הבאה, צדיק.